תניה ליום י"ז אלול שנה מעוברת, אנחנו ממשיכים בסימן תדוו באיגרת הקודש. אתמול התחלנו לדבר בפועל על זין המידות שבנפש האדם, דיברנו על כוח החסד שעניינו השפעה, כוח הגבורה שעניינו צמצום, הרחמים שזה השילוב של שניהם, דיברנו על נצח והוד שזה מתייחס לא כמה להשפיע אלא איך להשפיע, ומידת היסוד שהעניין שלה זה התקשרות, שכאשר משפיעים למישהו זה צריך להיות מתוך אהבה והתקשרות, ואז ההשפעה עוברת הרבה יותר טוב ונקלטת יותר במקבל. היום אדמור הזה כן יגיד שכל המידות שדיברנו עליהם זה רק החיצוניות, ולכל אחת מהם יש את הבחינה הפנימית שלה. למשל חסד שעניינו השפעה, הפנימיות שלה זה אהבה, כשאוהבים מישהו אז רוצים להשפיע לו. וגבורה, צמצום, הפנימיות שלו זה יראה, לא רוצים להשפיע יותר מדי, כי יראים אולי זה יעשה לו משהו לא טוב. נראה את זה בפנים, נמצאים בעמוד קכ"ג. והנה מידות אלו הן בחינת חיצוניות שבנפש, ובתוכן מלובשות מידות פנימיות שהן בחינת אהבה ויראה חולו. דהיינו על דרך משל, למשל, איפה רואים שאהבה זה פנימיות של חסד? על דרך משל, באב המשפיע לבנו, למה הוא משפיע לו, למה הוא מתנהג בחסד? מחמת אהבתו. ולמה הוא מצמצם, למה הוא בקו הגבורה? הוא מונע השפעתו מפחדו ועירתו, זה הפנימיות של הגבורה, מפחדו ועירתו שלא יבוא לידי מכשול חס ושלום. וגם המידות הפנימיות האלה, אהבה ועירה, גם הם יש להם מקור יותר עמוק, שזה מגיע מהשכל. ומקור ושורש מידות אלו, הפנימיות והחיצוניות, הוא מחבד שבנפשו. למה מחבד שבנפשו? מהחוכמה, בינה ודעת, כמו שאנחנו יודעים, כלל שלמדנו אותו בתניה כבר כמה פעמים, כי לפי שכל האדם, כך הן מידותיו, השכל משפיע באופן ישיר על המידות. כנראה בחוש, אפשר לראות את זה ממש, שהקטן, שהחבד שלו, המוחין שלו, השכל שלו, הן בבחינת קטנות, כך כל מידותיו הם בדברים קטני הערך. הקטן גם כן יש לו תאוות, אבל למה הוא תאב רק לדברים קטנים, דברים לא חשובים? כי השכל שלו קטן עדיין. וגם בגדולים, לפי שכלו יעולל איש, בהתאם לשכל, כך העמידות, כי לפי רוב חוכמתו, כך הוא רוב אהבתו וחסדו. בהתאם לחוכמה, כך גם גודל האהבה, וכן שר כל מידות, פנימיות וחיצוניות, מקורן ומחבד מהחוכמה, בינה ודעת שבו, והעיקר, אומר אדמור הזקן, העיקר הוא הדעת שבו. זאת אומרת, החוכמה זה התפיסה הראשונית של השכל, נקודה והברקת השכל. הבינה זה להבין את זה עם כל הפרטים. הדעת זה להתקשר לשכל, להרגיש אותו, לחוש אותו, להתחבר לעניין. ולכן המידות הן לא לפי התפיסה הראשונית או לפי הבנת הפרטים. המידות הן בעיקר לפי הדעת. כמה שאדם מתחבר יותר לעניין, מפנים יותר את העניין, העניין יותר חדור בו, ככה זה יותר משפיע על המידות. והעיקר הוא הדעת שבו הנמשך מבחינת החוכמה ובינה, שבו כנראה בחוש, כי לפי שינוי דעות בני אדם, כמה שיש בו יותר דעת, הוא יותר בר דעת, הוא יותר קלט את העניין, ככה זה יותר משפיע עליו. לפי שינוי דעות בני אדם זה מזה, כך הוא גם, כך הוא שינוי מידותיהם. עד כאן נתניה להיום.